איך מחליפים שעון? אני מילר מאופר אבניר, בואו אני אראה לכם. משפחת וספה. לחיצה ארוכה על לחצן המוד. לחיצה בקליקים כדי להעלות את השעות. בשלב הבא, לחיצה ארוכה על לחצן המוד. אם רוצים לכוון את הדקות, ממשיכים לחוץ בקליקים. סיימנו לכוון, לחיצה ארוכה על לחצן המוד. אם יש לכם עוד שאלות, תכתבו לנו כאן למטה.